אדם בשם מאיר תמיר מקיבוץ העוגן. הוא בעצם היה מתק בכלל בגדוד אחר, אבל איכשהו הגיע ל-278, והוא היה בצוות של כוח. ראיתם קודם את הצוות של כוח המפה שנפגע, אז בעצם זה היה טנק שלו, והיה איזה חילוף, היה הטנק שכוח היה עליו במקור, היה בו איזה בעיה, אז המפה לקח לו את הטנק, וזה בעצם מה שהציל אותו, כי כמו ששמעתם, הצוות שם נפגע. הטנק שלו נשלח לתל פזרה, באחת הניסיונות בבוקר לכבוש את תל פזרה, והוא בעצם נתקע למרגלות התל, בלי יכולת ירי, והוא עמד באיזה מחפורת שמה, והוא מדווח ליוסי אמיר המגד, שהוא תקוע, ומה לעשות, והוא לבד. אז המגד אומר לו, אם אתה כבר תקוע, תעלה רגלית לתל פזרה, תגיד לי מה קורה שם. הוא מספר, בספר של חטיבה 179, בספר אם, יש קטע שנקרא, כבשתי את תל פזרה לבד. הכוונה שהוא שלוש פעמים עלה רגלית לתל פזרה, רק עם הנשק האישי שלו והכסדה, בשביל לעשות תצפית, וכל פעם הוא יורד חזרה ומדווח ליוסי אמיר מה הוא רואה, וכל פעם הוא אומר ליוסי, אין פה אף אחד, אתם יכולים לבוא, אתם יכולים לבוא, עד שבפעם השלישית, כך לפי דבריו כמובן, הפעם השלישית באמת הכוחות של הגדוד מתקדמים לכיוונו, ובעצם כובשים את התל וגם מחלצים אותו. עוד נקודה שאני רוצה להשלים על התל הזה, דווקא מהימים הקודמים, על התל הזה התמקם מפקד דיוויזיה אחת, הסורית, שבעצם הוא היה האוגדונר, נקרא לזה ככה, היחיד הסורי שחצה את הגבול ונכנס לתוך השטח, והוא בעצם התמקם ממש פה על הפסגה שמשמאלנו, כשהוא מפקד על כל הקרב לכיוון נפח. בעצם בשביעי ובשמיני באוקטובר, בניסיונות של דיוויזיה אחת לכבוש את נפח, אז האוגדונר, הדיוויזיונר שלהם, יושב ממש פה למעלה, בתוך עומק השטח, וזה להראות שבאמת, שוב, כמו שאמרו גם קודם, הם לחמו בגבורה רבה, כולל המפקדים שלהם שנכנסו עמוק לשטח. אנחנו נוסעים עכשיו לאנדרטת אור וירושלים, לזכרו של יוסף שריג, ושם נספר את סיפורו ועוד את סיפור הקרב של גדוד 39 באותו יום, 10 באוקטובר.